בשלב כזה או אחר לבחור, לבחור איזשהו סוג של עשייה או של אופן פעולה בסטודיו, ומה גור... כאילו של, ש, שיותר מזוהה עם זה ופחות מזוהה עם זה, ו... אני לא יודע אפילו, אתה יודע, לאלוהים הפתרונות. אין לי מושג למה זה, מה הוביל לזה, מה... זאת אומרת, אני כן מזהה איזשהו תהליך מאז שכן התחלתי לצייר של, של, שהוא יותר ויותר של, של, של שוב, של התפרקות של כל מיני דברים ש, ש, שהרגשתי בהתחלה אולי שאני יותר זקוק להם בשביל שזה יהפוך לציור. נגיד, בין אם זה השכבות שדיברנו עליהן, או בין אם זה השימוש בדימוי מצולם, או מהתבוננות, כל הדברים שזיהיתי בתור ציור, בהתחלה עבודה על בד, וכן, חלק מזה זה פתאום כן להרגיש בנוח להשתמש בטרפנטין מלוכלך בתור צבע, וכן להרגיש בנוח לא לעשות את הפעולה השכבתית, או ושהצבע הוא לא, אתה יודע, פיין, ולהעריך כל מיני ערכים אחרים בציור, זאת אומרת, של תנועה או של, או של קומפוזיציה, שהם הרבה יותר חשובים לי היום, הרבה יותר מעניינים אותי. לאו דווקא מושג של קומפוזיציה, נגיד, כמו שלמדנו, או למרות שזה, שוב, אני חושב שתמיד חוזרים לאותה נקודה, אז כאילו, איך כאילו לפחות להפתיע את עצמך, לפחות לאיזשהו זמן מה בסטודיו. אבל אני, ברור לי, זאת אומרת, יש איזשהו, אני מצאתי את עצמי לאט לאט יותר ויותר באמת מזדהה עם סוג של אמנים, גם ישראלים וגם לא ישראלים, שהרגשתי שיש איזשהו סוג של דיאלוג שלי עם העבודות שלהם, או התייחסות בסופו של דבר, אפילו אם אני לא כיוונתי אליה. לפעמים היו גם התייחסויות ישירות, אבל לרוב זה דברים שפשוט אני מבין שהם פשוט קרו. אתה רוצה ש... על חוץ. אתה חושב על איזה חוץ אתה חושב? הצופים, המסתכלים, מי זה האנשים שאתה חושב שרואים את העבודה שלך? כשאתה בלי... שרואים. זה אצלך, מי היום אתה חושב שאתה, למי אתה מראה? בסטודיו זה בעיקר, יש איזה, אני הייתי אומר, שתי חברים שמדי פעם אנחנו נפגשים ואני מדבר, ואנחנו מדברים. אתה אומר קונקרטית ממש? ממש. אני לא, אין לי, אצלי אין חוכמות. אתה שואל אותי שאלה, אני עונה הכי ישיר. אבל אם כיוונתי לציבור מטאפורי אולי גם, כן. אבל בסדר, זה גם על הכיפה, כי אצלי אין חוכמות, זה מפחיד, אל תפחיד אותנו. אני מנסה לחשוב, אם אני מבין את השאלה שלך, אם בעצם יש איזשהו קהל מסוים שאני מסוגל לחשוב עליו. אני מניח שזה, שאני הפנטזיה הזאת של לפנות לכל ה... זאת אומרת, אני אגיד לך משהו, אוקיי? זה מתחיל מזה שאני חשבתי שהציור שלי מדבר לסוג מסוים מאוד של קהל, שזה בדרך כלל קהל שעם איזשהו רקע או רפרנטים לאומנות עכשווית, וקהל... מקצועי או מנוסה או whatever. והאמת שבשנתיים האחרונות אני גיליתי שזה לא בהכרח ככה. זאת אומרת, גיליתי דרך למשל הרצאות בבתי ספר עם ילדים על העבודות שלי. אז בעצם נהיה איזושהי התהפכות. כאילו הבנתי שמה ש...
מה שאני הרגשתי שכאילו אני בעצם מאוד מוגבל מבחינת הקהל שיכול כאילו להבין את הציור שלי, אז זה מאוד לא נכון. זאת אומרת, כשאתה מדבר עם ילדים על העבודות שלך, ואתה פשוט מזהה שיש איזשהו, מחפש את המילה, תדרים שהולכים ומתקהים כשאתה מתבגר, ושמעט מאוד אנשים מבוגרים עדיין מצליחים לשמור או לשמר את זה ולתרגל את ה... את היכולת לראות את ה... אפילו לא יודע מה זה, אם זה היפה שאתה דיברת עליו, או את הדבר הזה שקורה, ובאמת באיזשהו גיל מסוים, או עד גיל מסוים, יש איזשהו דמוקרטיה של, של, של התבוננות. ואז באיזשהו שלב יש את האנשים שהם יותר מתקהים עם קוף, ואת האנשים שיותר מחדדים את העניין שלהם בזה, אבל הרגע הזה של שכשאתה ילד ואתה מסתכל על ציור באופן חשוף, בלי הסרקזם ובלי המטענים התרבותיים ומה נתפס בעיניך כציור ומה לא, זה מדהים. זה, בוא נגיד, זה אחד מהרגעים המעטים שאני מוצא הצדקה ממשית ללעשות אומנות. אוקיי. טוב, שמחה.